כבוד ראש המועצה שי יקר, אני שמח להיות כאן שוב ושמח להיות כאן בנסיבות האלה. היינו לצערי הרבה מדי בבית אל בשנתיים האחרונות. הקהילה הזו שילמה מחיר כבד מנשוא במלחמה. דוד יהודה יצחק שנפל בג'נין ממש בסמוך כמה חודשים לפני המלחמה, אלישע יונתן שגדל כאן מיצהר, שלום מנחם, אלון וייס, מתתיהו יעקב פרל, השם ייקום דמם, שנפלו בקרבות בעזה. בשבוע שעבר קראנו את פרשת שמיני עם הביטוי האלמותי בקרובי הקדש, האנשים שבאמת הקריבו כדי שנוכל להיות כאן הערב, אנשים צעירים, חלקם גם מבוגרים שהשאירו אחריהם, כמו אילון, מה זה 7 ילדים היו לו? פשוט בלתי נתפס העבודה הזאת. ובאמת האנשים האלה ששמו את הכל, היישוב בית אל הוא מעוז של אמונה, היישוב בית אל הוא מעוז של גבורה, ומהיום הוא גם מעוז של התנועה שחרתה על דגלה לפני 100 שנה את המאבק לחירות ישראל, את המאבק על ארץ ישראל, את המאבק על נצח ישראל, וזו זכות גדולה להיות חלק מהרגע הזה. ואני רוצה קוריוז קטן, אנחנו לפני כמה שנים הייתי כאן עם מפלגה אחרת שהעומד בראשה הבטיח ביום הראשון בתפקיד להסדיר את ההתיישבות הצעירה. מה שהוא הסדיר זה כלום ושום דבר, החזיר את המינוח גדה מערבית, אפס בנייה, מחריד מה שהיה עם הדבר הזה, וכולנו יודעים למי הכוונה, אבל אני ממנו אתעלם. רק נאמר דבר אחד, מה שקרה פה, רק סביב בית אל, עם 30 יישובים חדשים, רק לפני שבוע חנכנו את מעוז צור, לא רחוק מכאן. זה פשוט מטורף מה שקורה בממשלה הזו, ואני חושב שמאוד מאוד חשוב שזה יימשך, ומאוד מאוד חשוב שניגמל גם מכל ההגדרות של A, B ו-C על יסוד הבטחת הקדוש ברוך הוא ליעקב, את הארץ אשר נתתי לאברהם, ליצחק, לך אתננה ולזרעך אחריך. תודה רבה על הזכות להיות כאן, ובהצלחה לכולנו.